שלום, אני עזרא. אני יוסף חיים. ואנחנו בפרק הראשון שלנו באתגר הבינבוזים שלנו. שזה אתגר סוכריות המגעילות. בואו נתחיל. כפי שאנחנו רואים, יש לנו פה סוכריות מגעילות שכל אחד חלק טעימות, חלק מגעילות עם שעות שהוא יראה לנו מה אנחנו עושים. אז בואו נתחיל. יש לנו גם דרך אגב פה צלחות. מי שעושה את האתגר מאוד חשוב שיהיה צלחות יריקה, יוסף, לא עכשיו, וכוסות למקרה שיהיה משהו מגעיל. ודרך אגב, לא משנה. ופה יהיה כתוב כל דבר מה הטעם שלו, אוקיי? אבל מה זה יכול להיות? אני רוצה. אוקיי. או נזלת. יצאנו או אגס. רגע, תראה איזה? כזה עם נקודות. אלה. כן. או נזלת או אגס. בהצלחה לנו. אוי, זעיר, אגס. נקודה אחת לי. מה איתך? אני לא יודע מה זה. אין איזה טעם. יש טעם של אגס מוזר. כן, נכון? נכון. יש, אחד, אתה מגיף? יאללה. אפשר לראות את זה? כן. לא כזה טעים. פו. מה יצא עכשיו? אוי, לא. כי הוא אפרסק. אוי לא, אני שונאת את זה. אבל אין לי מים. הנה, קח את זה, חיים קשים. תוותר לי. יאללה. אני לוקח את המים. אוקיי, יצאנו אוקי, או רק תדעו, אם יוצא לי קי, אני אצא מהסרטון לכמה שניות. אז... לא, יאללה, תירק את זה לפה, מה בערך? אבל זה יישאר הטעם בפנים. ושם? משהו. לא משנה. 3, 2, גו. פיץ'! יו, אפרסק! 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 יש לי טעם של קי! אפרסק! ניגר אפרסק! גמרתי כבר את כל הכוס המים. לא נורא, נראה. וואו, החרא הזה, אומייגאד! איזה טעים האפרסק? אוקיי, רגע. יצא לנו או אוכל של כלבים, חברים, או פודינג. או פודינג. שוקולד. אוקיי, אוכל של כלבים למי שלא טעם, יוסף. טעמתי. אוקיי, זה ממש שימי את זה מגעיל. כמה פעמים היום כבר. 3, 2, רגע. דוגלי. לא יודע, אין לזה ריח. דוגלי. לא, אסור. רק לפתוח. לא, אסור, יוסף, רמאי! דוגלי. 3, 2, 1. פאקינג פודינג שוקולד. שוקולד. איזה ריגושים יש לי בפה. ממש מגעיל. אוקיי, לא פייר, אבל זה 2, 1 לך. עד 3. אוקיי, יצא לנו צהוב. או ביצה סרוחה או פופקורן מתוק. רגע, תראה לי איפה יש עוד כאלה. הנה, זה אלה? רגע, תראה לי, זה עם נקודות. מצאתי. עם נקודות צהובות. עם נקודות צהובות. הנה, זה אלה. רגע, אני רוצה לבדוק אם זה ביצה סרוחה. לא, אסור. יוסף, אין הקטע. פופקורן. או ביצה סרוחה או פופקורן. ועל המוות. ביום ראשון נעשה מנזיח. חברים, סליחה שהיינו צריכים לצאת, אבל זה ממש מגעיל. תודה רבה שהייתם איתנו. עד כאן אתגר הסוכריות המגעילות. ביי.